רבנו גילה את המושג שנקרא התיקון הכללי. ובאמת רבנו אומר בליקוטי מוהר"ן שהתיקון הכללי שהוא גילה זה לנושא של תיקון הברית, תיקון הדעת. אבל באמת בכל נושא ונושא יש דבר שנקרא התיקון הכללי שלו. אם זה במידת הגאווה, יש את התיקון הכללי של הגאווה. אם זה בענייני אמונה, יש את התיקון הכללי של בענייני אמונה. בכל נושא יש דבר שהוא נקרא התיקון הכללי. על המשקל הזה אמרנו, אומנם קצת בבדיחותה, אבל לא לגמרי, שכמו שיש תיקון הכללי, יש גם שאלה הכללית. הדור שלנו, בפרט אנשים שמתחזקים ומתקרבים לתורה ולקדוש ברוך הוא ולאמת ולצדיקים האמיתיים, שואלים שאלה. אנחנו אומרים, אנחנו יודעים, השם אמת, התורה אמת, הצדיקים אמת, אנחנו רוצים לעבוד את הקדוש ברוך הוא, למה עובר עלינו כל כך הרבה ניסיונות וכל כך הרבה כישלונות בדרך? אנחנו מתחזקים, חודש ימים אנחנו אומרים, זהו, אני כבר על דרך המלך, אני עוד מעט אני אהיה כבר רבי שמעון בר יוחאי ורבי נחמן מברסלב במדרגה שלהם, ופתאום הם מוצאים את עצמם, הכל מתהפך עליהם, ופתאום הם מוצאים את עצמם בירידות גדולות ובלבולים גדולים, והיצר נלחם בכל כוחותיו, והרבה פעמים מצליח במלחמות שלו. ואז באים ושואלים את השאלה, על מה ולמה? למה עובר עלינו כאלה דברים כל כך קשים, כאלה דברים עצומים של מלחמות נוראיות? באמת, שאלה אמיתית. שאלה אמיתית שאנחנו מאוד צריכים להתבונן בה, בשאלה הזאת, למה עובר עלינו מלחמות רוחניות כל כך גדולות, אחרי שאנחנו מגלים ואומרים, אנחנו יודעים את האמת, השם אמת, התורה אמת, הצדיקים אמת, אנחנו רוצים להתקרב, אנחנו רוצים להיות זה מקומנו, זה נחלתנו, ועם כל זה, כמה פעמים אנחנו עושים את עצמנו, פתאום נזרקים לכל מיני מקומות, ועובר עלינו מה שעובר עלינו, בתוך המחשבה וההרגשה והדיבור, וכן וכולי. והשאלה היא שאלה אמיתית. לפני 3,300 שנה, עם ישראל יצא ממצרים. ואנחנו יודעים שעם ישראל יצא ממצרים, אחרי 49 יום עם ישראל קיבל את התורה. אחרי שיצאנו ממצרים וקיבלנו את התורה, מהי עבודתנו? עבר מאז עד היום 3,300 שנה. מהי עבודתנו מאז ועד היום? הקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים, ועכשיו אנחנו צריכים להוציא את מצרים מתוכנו. פירוש הדבר, מצרים זה כתוב בזוהר הקדוש שמצרים כלולה מכל כוחות התאומה, מכל המידות הרעות והמושחתות, מכל התאוות המיותרות של העולם הזה, מכל הנפילות וירידות וספקות באמונה, הכל זה כלול במצרים. הקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים, אבל מצרים עדיין בתוכנו. פירוש הדבר שנכון שיציאת מצרים זה שורש היסוד של העם היהודי, ההיווצרות של העם היהודי להיות העם הנבחר. אבל הקדוש ברוך הוא לא הוציא אותנו ממצרים בשלמות, אלא עדיין מצרים בתוכנו, וכל זה למה? כי הקדוש ברוך הוא חפץ בעבודתנו בעולם הזה. המציאות שיש בתוכנו את מצרים, זה מה שבעצם יוצר את מציאות העבודה והבחירה שלנו כלפי הקדוש ברוך הוא. והקדוש ברוך הוא חפץ בעבודתנו, ולכן הקדוש ברוך הוא לא הוציא את מצרים מתוכנו. בדי שהוא כל יכול ויכל לעשות את זה, אבל הוא רוצה את זה. ומה סדר עבודתנו? אומר הבעל שם טוב, הובא בפרשת מסעי, 42 מסעות עם ישראל עשה במדבר, מיציאת מצרים עד שהגיעו לארץ. 42 מסעות זה נקרא המם בית מסעות של עם ישראל במדבר. אומר הבעל שם טוב, כל יהודי צריך לעבור את המם בית מסעות. זה עובר על כל אחד מאיתנו, כל המם בית מסעות. לפני כמה זמן אמרתי את זה למישהו, אז הוא אמר לי, תשמע, מם בית מסעות, סגרתי, בוא נעשה חוזה, אני סוגר על המם בית מסעות. הוא אומר, אני כבר עברתי את המאות מסעות. אמרתי לו, נכון, אתה צודק, באמת, בליקוטי הלכות, רבי נתן אומר, מה זה מם בית מסעות? הכוונה, מם בית כפול אלף, זה 42,000 מסעות. פירוש הדבר, שכל עבודתנו בעולם הזה, הקדוש ברוך הוא עורר אותנו, גילה לנו את האור האמיתי, אור של תשובה, אור של תורה, אור של אהבה ויראת השם, הוא גילה לנו את זה. אבל הגילוי הזה הוא בבחינת יציאת מצרים. עכשיו הוא נותן לנו בעצם את כל ההליכה במדבר, 40 שנה או 70 שנה, ואם בגבורות 80 שנה, כל אחד לפי התיקון הפרטי שלו, צריך לעבור מסעות בעולם הזה. המסעות בעולם הזה זה הניסיונות, ההתמודדויות שהיצר מתגבר כנגדנו, ואנחנו צריכים להילחם ולהתמודד איתו.
ועל ידי זה אנחנו זוכים להגיע לארץ ישראל, שזה נקרא המנוחה והנחלה. המנוחה והנחלה שאדם זוכה להגיע לתיקון הנפש השלם שלו. כל אחד מאיתנו יגיע לזה. יכול להגיע. גם אם אנחנו טועים בדרך, הקדוש ברוך הוא יש למעלה. מה שיש למטה יש למעלה, ולמעלה יש ווייז רוחני, שזה נקרא חישוב מסלול מחדש. טעית? תדע לך, כבר חישבו לך מסלול מחדש. לא, הקדוש ברוך הוא לא מוותר על אף אדם בשום מצב ובשום מציאות. הקדוש ברוך הוא בסופו של דבר יביא את כולנו לתיקון השלם של כל אחד ואחד מאיתנו, כי יש הבטחה ולא ידח ממנו נידח. אנחנו צריכים לדעת, למה מתגבר עלינו היצר הרע? הבן אדם אומר, אני 5 שנים, 10 שנים, הייתי מלאך, למדתי תורה, הרגשתי את הקדושה, ופתאום השם מרחם, אני, איך אמר לי מישהו, אם בהוליווד היו יודעים מה עובר לי בראש, היו לוקחים אותי להיות הבמה עם מספר אחד שם, הייתי הכי מוצלח שם, רק מה שעובר לי בראש. הנקודה הזאת, זה למעשה, בגלל שהקדוש ברוך הוא רוצה את עבודתנו בעולם הזה. כאילו לא היה לנו את זה, לא היה לנו את היצרה, ולא היה לנו את כל המלחמות האלה, אז למעשה היינו מלאכים, לא בני אדם. אומר רבי נתן, ובן אדם יותר גבוה ממלאך. האדם שעובד את העבודה פה בעולם הזה, עבודתו יותר גבוהה מעבודת המלאך. הכל תלוי בעצם בנו. אבל מתעוררת השאלה, והרבה שואלים את השאלה הזאת, אבל בדרך קלקלתי. נכשלתי, דיברתי לא טוב, חשבתי לא טוב, רציתי לא טוב, עשיתי לא טוב. מה עם זה? אני רוצה לחזור בתשובה, אני רוצה להגיע לתיקון שלי. שמעתי לפני הרבה שנים, לפני כבערך 22-23 שנה, שמעתי מהרב ברלנד שליטה שמע דבר ביסוד נפלא מאוד מאוד בדבר הזה. תדע לך, כל עוד האדם נלחם וממשיך בדרך, הכישלונות נקראים ניצחונות. אפילו שבעיניים שלנו נראה לנו שנכשלנו, ויכול להיות שזה גם דברים שהם נגד התורה, זה גם קורה, אם במחשבה, אם ברצון, אם בדיבור, אם במעשה, גם זה עובר עלינו. אנחנו גם כן לפעמים לא מתנהגים לפי התורה, מרוב מלחמת היצר שכנגדנו. אמר הרב ברלנד שליטה, אמר דבר ביסוד מאוד גדול. תדע לך, אנחנו בעולם הזה לא יודעים מהו ניצחון, מהו כישלון, מהו עלייה, מהו ירידה, מה נקרא הצלחה אמיתית. אמר ככה, כל עוד האדם נלחם, תמיד הוא נקרא מנצח. זאת אומרת שניצחון והפסד אמיתי זה לא מה שאנחנו רואים בעיניים שלנו, אלא ניצחון והפסד אמיתי זה אם אתה ממשיך בדרך, תדע לך, הכל נקרא ניצחון. יום אחד יבואו ויראו לאדם, אדם שיתמיד ויתעקש וימשיך בדרך, יראו לו איך כל הכישלונות, כל הירידות, כל העבירות, הכל זה מצוות. כל זה נקרא זדונות מתהפכים להיות זכויות. אומרת הגמרא, מתי זדונות מתהפכים להיות זכויות? כשאדם עובד את הקדוש ברוך הוא וחוזר בתשובה מאהבה. שואלים בספרים, מה זה נקרא שאדם חוזר בתשובה מאהבה? אמר הרב כזה דבר, אם אתה ממשיך את הדרך, זה נקרא שבאהבה. זה הסימן של באהבה. לכן, הניצחון האמיתי שלנו בעולם הזה, זה שאנחנו ממשיכים את הדרך. כל עוד אנחנו ממשיכים בדרך, אנחנו תמיד מנצחים. אבל בדרך קרו כישלונות, כל הכישלונות זה חלק מהדרך. ואז שואלים את השאלה, אם אתה קורא לזה הצלחות וניצחונות, ואתה אומר, לא רק זה, אנחנו עתידים גם לקבל לזה שכר. אם כן, למה נכשלנו? למה הקדוש ברוך הוא לא סייע לנו? כתוב בחז"ל אומרים, לולא הקדוש ברוך הוא מסייע, לא יכול לו. אז אם לא יכולתי, אז הקדוש ברוך הוא לא סייע לי. למה הוא לא סייע לי? אומר רבנו, יסוד מאוד גדול. לפעמים, כל הכישלון זה באמת משמיים, כדי שנקבל קצת יותר ענווה, נקבל יותר שפלות, נלמד להעריך את הדברים. מוסיף על זה רבי נתן ואומר, וכל הכישלונות זה בעצם לעורר את הרצונות שלנו. כי האדם רוצה משהו טוב, הוא רוצה רוחניות, הוא רוצה אמת, הוא רוצה להתקרב לקדוש ברוך הוא. ועתיים זורקים אותו, לאן שזורקים אותו, מעבירים אותו מה שמעבירים אותו. תחזיק בנקודה של הרצון, מה יקרה לרצון? הרצון רק מתעצם יותר ויותר. לכן, על פי דברי רבנו והבינת, אנחנו לומדים יסוד מאוד גדול. למה הכישלונות נקראים ניצחונות? למה חלק מהדרך חייב להיות בכישלונות? כי הכישלון, שאדם מתמיד וממשיך, מה הופך להיות הכישלון? סיבה לענווה ולשפלות, סיבה לעורר בתוכם יותר רצונות, לכן הכל טוב, הכל לטובה. זה הופך את הכישלון לנקודה של טובה. אבל היצר הרע, כדרכו שלא בקודש, הוא משתמש בצמצום שעובר עלינו,
בירידה שעוברת עלינו, בחלישות הדעת שעוברת עלינו, הוא משתמש את זה להגיד לנו את התורה שלו. כתוב, זה לעומת זה עשה אלוקים. כשירד ליקוטי מוהר"ן לעולם, ירד עוד ספר לעולם. אני לא יודע אם אתם מכירים את זה, אבל זה נקרא ליקוטי הסמ"ם. זה תורות של הסמ"ם, של העץ הרע. מה כתוב שם בליקוטי הסמ"ם? ראיתי דף אחד, אני לא רוצה לראות יותר. מספיק הדף הזה. ליקוטי סמ"ם, הוא בא ואומר לנו, נכשלת? אתה רוצה דברים לא טובים? דיברת שלא כראוי, כעסת, נכשלת באיזה מידה או באיזושהי תאווה, אין לך סיכוי. הקדוש ברוך הוא לא רוצה אותך. אתה לא מבין שהקדוש ברוך הוא לא רוצה אותך? אנחנו צריכים לדעת, הוא רוצה להחליש את דעתנו. זה החלישות הדעת, זה השורש של היצר הרע. כי אם ברגע שחס ושלום נחלש את דעתנו, אנחנו נופלים לכבדות הלב, לעצבות, אומר רבנו, יותר משהיצר הרע רוצה את העבירות, הוא רוצה את העצבות שבאה אחרי העבירות. רוצה את החלישות הדעת. לכן, רבנו, שהוא כנגד הליקוטי הסמ"ם, הליקוטי מוהר"ן כנגד הסמ"ם, והפירושים על הליקוטי סמ"ם, כנגד זה יש את הליקוטי הלכות. זה הספרים שעומדים כנגד המוחין של הסיטרא אחרא, של הסמ"ם, של כל היצר הרע שכל היום רק מדבר בתוכנו. המוחין כנגד זה, זה לדעת ולהאמין ולהתחזק. כל עוד קמתי על הרגליים, השכתי את הדרך, הפכתי את כל הכישלונות לטובה. שמעתי מהצדיקים שאומרים כך, אם אדם בתוך התשובה שלו עבר עליו איזו ירידה, ירד לאיזשהו מקום לא טוב, חזר אבל ירד, הצטער, חזר למקום, בעצם העובדה שהוא חזר, הוא קיבל כוח מהקדוש ברוך הוא לחזור. מה זה מגלה? שכל הירידה זה היה רצון של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא הוריד את האדם. לפעמים אנחנו מותר לנו כביכול להאשים את הקדוש ברוך הוא. כמובן שכל זה לתכלית הפנימית יותר, העמוקה ביותר, שאנחנו נקבל מזה ענווה ושפלות, ונקבל מזה התחזקות ברצונות. ולמה צריך את הירידה כדי לקבל ענווה ושפלות? כמו שאמרנו, יש כלל גדול מאוד. ביום ראשון שלושה אנשים אומרים לך שאתה צדיק, ביום שני אומרים לך שלושה אנשים אומרים לך שאתה תלמיד חכם גדול, ביום שלישי אומרים לך שלושה אנשים שאתה בעל מידות, ביום רביעי אתה יודע, אתה בטוח שאתה מציל את כל הדור. זה כל אחד מאיתנו כך. העץ הרע של הגאווה הוא דק, הוא ערמומי, הוא חכם מאוד, הוא נמצא בתוכנו. כשהקדוש ברוך הוא רואה שאנחנו לא יכולים לברר את זה, מה הוא עושה? בסך הכל מזכיר לנו מי אנחנו. ביום אחד, ביום רביעי חשבת שאתה מציל את כל הדור, ביום חמישי ראית שאתה רוצה כבר, והוא רחום מחפר אבון לאן לנסוע. פתאום עבר לך, תאילנד עברה לך במחשבה. כל זה, למה? כל זה למה? רק להזכיר לנו. ברוך השם, אני מודה לקדוש ברוך הוא שאני צדיק, אני מודה לקדוש ברוך הוא שאני תלמיד חכם, והלוואי שאני אהיה. אדם, כל אדם צריך להגיד זה לעצמו. אבל תזכור, אולי אתה באמת תלמיד חכם, אולי אתה באמת צדיק, אבל כל זה רחמים של הקדוש ברוך הוא. לולא הקדוש ברוך הוא רחם עליך, לא היית יכול. לכן, אנחנו כל הזמן צריך לזכור, להעיר את זה בתוכנו, איש לרעהו יאמר חזק, שאם אנחנו נשארנו, בתוך הדרך של הצדיק, בתוך הדרך של התשובה, ומשתדלים להתחזק, וקמים על הרגליים, נופלים וקמים, כל הנפילות הופכים להיות זכויות, כי מתי אנחנו מוכיחים שאהבת השם, שהקדוש ברוך הוא מעביר אותנו את כל התלאות האלה, את המם בית מסעות, וכמו שאמרנו, מם בית כפול אלף, זה 42 אלף מסעות ותלאות וטלטולים בדרכים, ועם כל זה אנחנו נשארים עם הקדוש ברוך הוא, אחרי כל התלאות האלה אנחנו נשארים איתו. אומר רבי נתן, זה נקרא תשובה מאהבה, זה הגדר. אם שואלים מה זה תשובה מאהבה, זה תשובה מאהבה. ואז מה זה עושה? הופך את כל הזדונות לזכויות.